אחד. חנוכה שמח וראש חודש טוב ומבורך לכל התלמידים הנפלאים והמתוקים שבאו לשמוע את היום הנפלא הזה שאנחנו הולכים לקראתו עכשיו, נר שמיני של חנוכה. אומר הבעל לליקוטי הלכות, חידוש נפלא, בזה אנחנו נסגור בעזרת השם, בעזרת שמיים, את היום השמיני של חנוכה. תמיד יוצא שבזמן הזה שאנחנו בחנוכה, יוצא פרשת מקץ ויגש, פחות או יותר באזור הזה, תמיד הפרשיות האלה שמדברות על יוסף הצדיק. ויוסף הצדיק, מה היה הייחוד שלו? הדמות המדהימה הזו, מה היה הייחוד שלה? מן הסתם כל מי שקוראים לו יוסף יש לו משהו מהדבר הזה, מהעוצמה הזאת האינסופית, שאדם שהיה נרדף על ידי האחים שלו, האנשים שהיו אמורים להגן עליו ולאוהב אותו, ובסוף ברגע שהוא מגיע לזמן שהוא יכול לתת את הנקמה הכי יפה, הוא עושה להם את הטובה הכי גדולה. הוא מכיל אותם ומאכיל אותם ומפרנס אותם ומעשיר אותם, גם ברוחניות וגם בגשמיות. אומר הגאון מווילנה, עליו השלום, מה זה הגדר של צדיק? הגדר של צדיק זה, אם אתה יכול לעשות לבן אדם שעשה לך את הרעה הכי גדולה, את הטובה הכי גדולה, זה נקרא צדיק אמיתי. שזה רף מאוד מאוד גבוה. אבל כל פנים לענייננו, ודאי שיוסף הצדיק לא סתם נקרא צדיק, כי פה הוא ניצח את כל הטבעים של טבע האדם הרגיל. בזאת חנוכה, איך אנחנו מקשרים את זה לזאת חנוכה, ואיך זה מתקשר? בזמן שלמה המלך, שזה הבית המקדש הראשון שנבנה, והוא המודל שאנחנו מצפים אליו, שמשיח צדקנו בו יבוא ויגלנו במהרה, שזה הזמן הזה, עכשיו הזמן הזה הכי מסוגל. כמה מנורות היו במקדש הראשון? אומר המדרש שהיו, שלמה המלך היה צריך להדליק כביכול את כל העולמות, לא רק את העולם שלנו, של העם היהודי, של עם ישראל פה בירושלים, ואחרי זה מחוץ עליו, ואחרי זה לכל העולם. הוא היה צריך להדליק את כל העולם. הוא היה מלך שולט בכיפה. אז הוא היה צריך גם להדליק, כביכול באור הרוחני, את השרים של מעלה. יש 70 שרים של אומות העולם, ידוע. אז כמה, בכל מנורה, כמה קנים יש? 7. נכון? במנורה של בית המקדש. אז הוא צריך 10 מנורות כדי להדליק חוץ ואת הקנים של בית המקדש, שזה של עם ישראל, את כל אומות העולם. אז זה יוצא נמצא שעכשיו ביום השמיני של חנוכה, שאנחנו מדליקים את הנר השמיני, שזה השלמות של הכל, שזה מעל הטבע, אז זה זמן מסוגל לכל העניינים האפשריים, שאדם רק יכול לחלום עליהם, להגשים את כל החלומות. הקפיצה הגוונטית הכי גדולה שיכולה להיות, הכי וואו, מה שנקרא, הכי וואו. לאהוב, קודם כל, יפתחו לו שערי אהבה, ולכולנו, שערי אהבה והרצון, לאהוב את עצמו. עם הקדוש ברוך הוא, עם המשפחה שלו, לאהוב את משפחתו, את כל משפחתו, כל הסובבים, כל החברים, כן? כל החברים בעבודה, בכל מקום. אחרי זה לאהוב את כל עם ישראל, את כל בני עירו, אחרי זה את כל עם ישראל. ואחרי זה גם את כל העולם כולו, להאיר את כל העולם. לצאת מכל השיפוטיות, לצאת מכל התבניות, לצאת לגמרי, פשוט לאהוב באופן אבסולוטי מוחלט, בלי שום דבר. זה הזמן של זאת חנוכה, זה זמן מסוגל. כן? צריך לנצל את הזמן הזה. לשבת מול הנרות, אחרי שאנחנו מדליקים אותם, ולהסתכל בלב. יש לב כזה שבתוך הלהבה, לב שבוער. הלב הזה שבוער באהבת חינם, הלב הזה שבוער לקדוש ברוך הוא, אור האינסוף ברוך הוא, ברוך הוא, האור של התורה, האור של הצדיקי אמת, האור של האנשים הטובים שרוצים להאיר את העולם באור של אהבה וחמלה וחנינה ורק טוב, וכל הטוב שבכל העולמות. ואחרי שהאדם מגיע למצב הזה שהוא מתפשט מכל הדברים הלא טובים, מסיר מעצמו את כל המסכים, אז אפשר לזכות לעשירות, בגשמיות ורוחניות,
כן, כל מה שאדם רוצה וחולם, יכול להגיע לכל העניינים שהוא רוצה, ולהתעקש בתפילה עם השם יתברך, שיהיה לו נחת ושמחה, וזה העניין של חינוך. נכון, כל הזמן רוצים לחנך. אז החינוך מתחיל מעצמנו. אם אדם מחנך את עצמו שהוא ככה, מלא אהבה, בלי שיפוטיות, בלי תבניות, כן? אז הוא אוהב את המשפחה שלו, ואת כל הסביבה שלו, ואת כל העולם כולו, אז ממילא, בעזרת השם, אז הילדים שלו יהיו גם כאלה, כן? הסביבה, אשתו, הילדים, כל הסובב. בכל הכוח יזכה לעשירות, עשירות בגשמיות, ברוחניות, זה לצאת מכל הגדרים. לצאת לגדר העל טבעי לגמרי. כן, לבטל את כל העין הרע, רק עין טובה. לזכות רק לדברים טובים. מה שכבר יכול להיות רק טוב, בעולם שאדם יכול לחלום, לצפות ולעשות את הקפיצה הקוונטית הזאת, זה הזמן. זה הזמן לנצל אותו, לשבת מול המנורה, לשכוח מכל העולם, לא צריך אז טלפונים, לא שום דבר. אתה מתייחד, מתמקד, מכוון את הלב שלך לתוך הלב של הנרות, לתוך הלב של הלהבה, ופותחים את הפה גם לשיר, שירות ותשבחות. טוב להודות להשם, כן? טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, ולזמר לשמך עליון. טוב להודות לשם, לשמך עליון, היה להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. בימים ההם בזמן הזה ממש, לגמרי. עכשיו, זאת חנוכה, נר שמיני של חנוכה, כל המנורה דלוקה, שלמות האור, שלמות הטוב, שלמות השלום, שלמות הפרנסה, שלמות הזיווגים, שלמות מי שצריך ילדים, שלמות האדם מחפש איפה לגור, שיהיה לו בית טוב, באזור טוב, שלמות כל ההצלחות. הנה, עכשיו רוצים את כל ההצלחות, זה הזמן, הנה, זה הזמן. בית ספר להצלחה נפתח בכל הכוח, כל השערים פתוחים, שערי שמיים, שערי גן עדן, רק תבקש ותיקח. השם יזכנו שנזכה בקרוב, שכל החטופים יחזרו, וכל עם ישראל יהיו בשמחה ובאהבה, וכל אלה שמנסים לעשות הפוך מזה, שיסתלקו מאיתנו, שעזבו אותנו בשקט כבר, זהו, די, סטאפ. רוצים רק אהבה ואחווה, שלום ורעות. אמן כן יהי רצון.